פה, יש בפנים פה ככה... הנה הוא פה, שומע פה. פה? פה היה בפנים, בתוך זה. בתיה רגלי. הנה הוא יושב שם עדיין, אתה רואה? הנה הוא חמוד. הנה הוא. מסכן. בתיה בואי. בתיה בואי. לא, אנחנו דיברנו, כאילו היינו איתה בסדר. רפי, אתה חיפוי לאחור, חיפוי לאחור, תן לה לעבוד. חיפוי לאחור. יופי, תן לה לעבוד, אני שם עליו רצועה, לקחנו אותו. טוב מאוד בתיה. יופי. בוא מתוק, בוא. כבר גמור אחי, כבר נקטרים, הוא נענע בזנב, שלש אנשים טובים. מסכן. הוא רועד, אה? ראיתי הרבה כלבים שבא לא כזה, אה? כלבים שבורים בחיי. וואי, זה הכי שבור. אני לא ראיתי דבר כזה, אני אומר לך, אני... תראה, הכל בעיניים שלו. כן, חמוד. מה הוא חרא? איזה מסכן. מסכן ברמות. לא, אני עובר על זה שהוא לא פתוח, יש מצב שהוא ינשך אותי, אני לא מפחד מזה. כן. יש לך אוכל להביא לו? וואלה, בבסיס יש לי כמה שהוא רוצה. ופה לא? יאללה בוא, יש לך את בתיה עכשיו בחיים, בוא. בוא. בתיה בואי.